אז חברים, אנחנו לי וליה, והיום נמליץ לכם על יוטיוברים, ואנחנו עם זוהי הבסטי שלנו משחקים עם סופיה וזוהי. אז בואו נמליץ לכם על יוטיובריות, רוצה להקריא אותה, זוהי? אוקיי, אז אותי משחקים עם אופיר, שהיא מושלמת לא נמליץ על כולם, ונדירה. יש יותר מדי. יש את לוקי טוקה. אולי נעשה את זה אם אנחנו נעשה את זה סרטון, כאילו שאנחנו ממליצות על כולם, זה יצא איזה 1000 שעות. יש את אמה טרסוב, את ניקולודיון. יש גם את רונית ודונתן שדילגנו, בסדר. יש מיכל מצוב. כן. היא תמיד מדרגת דברים וזה מוש. טוקה ממליצות. מה אם לא זוכרת מה? הנה מאיה אופי קייל. יש איזה ערוץ של מוניקה שהוא ממש מצחיק כזה. דניאל. אבל כן, הוא מבושש על ספרים באיזה פורטוגזית. בוא נמצא, נועה טוקה. טובה. אורי על משחקים. מושלמת. טוקה ג'וליה יש גם. יש את טוקה בוקה פשוט. וזה נראה לי בערך. ויש גם את טוקה אבטר. נראה לי שבזה נסכם. אז זהו, תעקבו אחרי כולן, אתן מושלמות. אם אתם צופות בסרטון, פליז שימו לנו לייקים, אנחנו מכורות אליכם, וזהו. בעיקר משחקים עם אופיר, מכורות. כן. וזהו חברים, גם רגע, יש עוד מישהי אחת שאנחנו רשומות אליה. העולם שלו משחקים עם אוריה. כן, אנחנו עוקבות שלה והיא עוקבת שלה. וזהו, ביוש. מאיפה לא משנה.